שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי, הפעם מאמצע יולי 2023 ועד סוף החודש. אני אסטרולוגית התפתחותית ואני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אז אם נתחיל דווקא בסמליות היהודית שאנחנו חוות וחווים כרגע, מבחינת זה שזו עת בין המיצרים עד ל"ג בעומר, גם השמיים במידה מסוימת נמצאים בין המיצרים. הירח החדש במזל סרטן שמסמל את המדינה שלנו, את הלאומיות שממנה אנחנו מגיעים, את המורשת, את הבית, את המשפחה, את השורשים האישיים והקולקטיביים של כל אחד ואחד מאיתנו, את הילד הנצחי בתוכנו ואת הקשר שלנו אל אותו ילד ואל אותו הורה נצחי בתוכנו גם כן, זה שיודע גם להעניק את השד, את התשומת לב, את הנחמה הרגשית, את הביטחון הרגשי גם לאחרות ואחרים, ולא רק לקחת אותם לעצמו. האנרגיה הזאת בעצם מתחילה מחזור ירחי חדש של 29.5 ימים, וכל המחזור הירחי הזה מאופיין בהרבה מאוד דרמות רגשיות, בשינויי מצב רוח, במלודרמטיות, לקיחה של דברים יותר מדי ללב. כמובן שהרגש פועל בשני הכיוונים, ולכן אנחנו יכולים להיות גם טוטליים ואינטימיים ומאוד עמוקים עם הרגשות שלנו, גם לכיוון הטוב והחיובי והמחבר של המילה. מבחינה הזאת זה באמת זמן או חודש שיהיה בו טוב לעשות תהליכים רגשיים, פסיכו-רגשיים עמוקים, לתת לדברים לצוף, להסתכל עליהם מחדש עם כל הידע והניסיון שצברנו במרוב שנותינו, עם הכלים שיש לנו עכשיו ולא היו לנו אז, שאולי הזיכרונות האלה הראו והטראומות האלה נקבו בתוכנו. להסתכל על זה ולהביט על אותה דמות צעירה שעמדה שם וחוותה את הדברים האלה על בשרה, להבין טוב יותר מה הראה לה, מה קרה לה, מה התפתח בה כתוצאה מהמאורעות האלה, איזה דפוסים התפתחותיים, איזה דפוסים התנהגותיים ששינו את איך שהיא מתנהגת מאז ועד היום, ואולי היום אני עובדת כבר כדי לשנות מחדש את ההתנהגות שלי כדי שאותה טראומה לא תשפיע עליי כל כך. ובאמת לקחת את המקומות היותר כואבים ולאבד בעין את הרגשות מחדש בצורה מרפא, בצורה עדינה, בצורה חומלת, לעשות שם עבודה של ריפוי כתוצאה מהבנה עמוקה יותר. אולי גם להצליח לסלוח לבן אדם השני בסיטואציה יותר, כי אני מבינה היום יותר מה עובר עליו באותה תקופה, או מה, מאיפה הוא פעל. כמובן שזה תלוי במה הבן אדם השני באמת עשה. אז הירח החדש הזה עומד בעצם מול הדס פלוטו אל הרי הגעש, השליט של כוכב עקרב, ובמרובה לציר הדרקונים. הוא עומד גם במשולש לאדון נפטון, אל הים, השליט של דגים, זה שאחראי על רוחניות, זה שאחראי על יצירתיות, זה שאחראי על הידיעה שאנחנו לא יכולות להיות באמת בעיבוד, לא יכולות ללכת לעיבוד שהכל זורם על פי תוכנית מקורית באיזשהו מקום, שהכל בדיוק במקום שלו. כשנפטון מחובר בצורה משולשת כפי שהוא אל הירח החדש, הוא מכניס לא מעט יכולת לדבר במחזור הירחי החדש הזה עם המוזות, לייצר פה מפעל יצירתי ב-29 וחצי ימים האלה, שבעצם בירח המלא בעוד כשבועיים נוכל להביא משהו כבר לפריון, משהו שכתבנו, משהו שציירנו, משהו שרקדנו, משהו שחווינו, משהו שהתפתחנו בו. יש עזרה מהמלאכים, מהישויות אור, מהמדריכים והמדריכות שלכם, מאלוהים ואלוהימה בזמנים האלה ותמיד, אבל אולי בזמנים האלה אנחנו
רואים ומרגישים אותה יותר. הירח החדש הזה הוא גם במרובע לחירון. הרבה ממה שדיברתי עליו, של ההצפה של הטראומות שיכולות להגיע דרך טריגרים ביומיום, במחזור הירחי החדש הזה, קורה משהו ביומיום שמעלה לי טראומה שכבר יש בי. אלה מפתחות. אלה מפתחות לפעולה, לעשייה, לשינוי. כמובן שאנחנו צריכות להיזהר וצריכים להיזהר במחזור הזה, לא לפגוע בעצמנו ובאחרים מחדש. להיות רגישים, להיות טובי לב, להיות בעלי אמפתיה וסימפתיה. בזמן הזה בשמיים ונוס מתחילה לסגת, ויש לנו מולות בין שבתאי, שגורם לעצירות, לעצירה של דברים, להפסקה שלהם אם לא באמת מחזיקים מים, הם לא באמת לגיטימיים, הם לא באמת יסודיים, אל מול מאדים, הלוחם, אל המלחמה, הצעיר, הפוחז, הנהנתן, זה שלא יודע לדחות סיפוקים, זה שרוצה הכל ורוצה אותו עכשיו. כשאנחנו עומדים אחד מול השני, יש פה לא מעט חשבון נפש, לא מעט לחץ, לא מעט הרגשה שאנחנו רוצות לפעול וצריכות לפעול, אבל אי אפשר, הכל תקוע. שחייבים לעשות דברים בצורה יותר יסודית, יותר בוגרת, יותר אסטרטגית, לשנות דברים מעמות סיפיהם, כדי שדברים באמת ישתנו. יש פה לא מעט סטרס ולא מעט לחץ ולא מעט עצבים שנקבים בזמן הזה, הן בחיים הפרטיים שלנו והן בחיים הקולקטיביים. זה זמן מאוד צבאי באופי שלו. זמן שיכול לדרוש מאיתנו לשנס מותניים ולהיות בעלי משמעת עצמית גם בחיים הפרטיים שלנו. מה שאנחנו צריכות וצריכים לזכור זה לא להיות דורסניים, לא להיות קלגסים בעצמנו, לא כלפי בני ובנות משפחתנו ולא כלפי חברינו לעבודה או מי שמפגין מולנו. אז הזמן הזה הוא מאוד מלחמתי והוא מאוד סטרספול, למרות הדברים הטובים ולמרות העבודה התרפיוטית ש... אפשר לעשות פה. תוסיפו לזה את מה שאמרתי בתחילת הסרטון, שזה זמן של דרמות רגשיות, זמן שמובל מהרגש. פלוטו נמצא בזמן הזה מול השמש, זמן טרנספורמטיבי שבו אנחנו רואים דברים לעומקם, שבו אנחנו חווים חשיפות של דברים, הן בפן האישי והן בפן הקולקטיבי. דברים נגלים לעינינו, המשמעות מובנת יותר, וכתוצאה ממנה מתחוללת שערה, שערה בתוכנו ושערה מחוץ לנו. לכן זה זמן סוער, וזה זמן שחשוב שנשמור על עצמנו, על יקירינו, וגם נשמור על עצמנו מפני עצמנו, שלא נעשה דברים לנו ולאחרים ואחרות, שאחר כך נצטער קצת על האינטנסיביות שבה עשינו אותה. אז ונוס שנמצאת כבר בצל של הנסיגה שלה, מתחילה לסגת כמה ימים אחרי זה, בעצם מיולי 22, והיא תהיה בנסיגה עד השלישי בספטמבר. היא בנסיגה במזל אריה מהמעלה, בוא נגיד 12 ומשהו, ועד מעלה 28. אם אתם בני ובנות מזל אריה, זה זמן מאוד משמעותי עבורכם. במיוחד אם נולדתם החל מהשבוע השני של המזל. כי ונוס נוסגת על השמש שלכם בזמן הזה. זה יכול להביא נושאים של כסף, נושאים של מערכות יחסים וזוגיות אל הפרק, ואנחנו נוכל לראות שהנושא יהיה אשר יהיה, לא מגיע לכדי החלטה, סיום, תוצאה מוחלטת עד בעצם תום הנסיגה, תחילת ספטמבר. יכול להיות לכאן ולכאן כמה פעמים בזמן הזה. לכולנו, הנסיגה הזאת של ונוס מסמלת זמן שבו המחזורים, גם של מערכות יחסים וגם של כסף, בשמיים, מגיעות לכדי הנצה מחודשת, לכדי זריעה מחודשת. זמן שמאפשר לנו לעשות ריסטארט לדברים. ונוס בעצם תתחיל מחזור חדש אחרי הנסיגה, ו... כך גם אנחנו יכולות ויכולים לקחת עכשיו את כל הנושא של איך אנחנו יוצרות ערך עצמי בחיים שלנו, על מה הוא מבוסס,
איך אנחנו מושכות ערך חומרי בחיים שלנו, כסף, משאבים, מזון, אדמות, איך אנחנו מושכות מערכות יחסים שדרכם אנחנו מגלות ערך בחיים שלנו. כל הנושאים האלה עומדים כרגע על הפרק ונתונים לשינוי. הרבה פעמים הסביבה שלנו משתנה במידה והנסיגה של ונוס נוגעת לנו במפה באופן עוצמתי. על מה עוד רציתי לדבר איתכם? על כך. אז קודם כל, כשאנחנו מגיעים יותר לסוף יולי, ל-27 ביולי, ל-31 ביולי, יש המון אנרגיה בשמיים שגורמת לנו באמת, זה כבר הירח החדש שם, מתגלה במלוא עוצמתו. יש המון אנרגיה, המון רגש בשמיים, זה הולך להיות חודש שיכול להיות גם מענה, אבל גם סוער ודרמטי, כפי שאמרנו. זמן מעולה, מעולה, מעולה לשיח בתוך מערכות יחסים ושיח עצמי על הנושאים האלה שהזכרנו, הנושאים הוונוסיאנים של ערך, ערך עצמי, כסף, מערכות יחסים. בעצם זמן מעולה לשיחות שמוסיפות ערך לחיים ומוסיפות סיפוק, להחלטות שמוסיפות ערך ומוסיפות סיפוק, למהלכים שמוסיפים ערך ומוסיפים סיפוק בתוך החיים שלנו, בין אם הוא מגיע דרך בני אדם אחרים או דרך מה שאנחנו בעצמנו מסוגלות להרים. מאדים, כוכב האנרגיה, אותו לוחם, עומד במשולש של יופיטר שמגדיל את כוחו ומאיר את כוחו וגורם לו להצליח לעלות אל הפסגות, להתמודד עם אתגרים ולצלוח אותם, אלו שעמדו בדרכו בעבר. זה באמת זמן להתגבר ולהתרומם אל מעבר לחסמים שעצרו אותנו בעבר וליצור עובדות בשטח. הדבר היחידי שאני מבקשת זה שתעשו את זה בפרקטיות וריאליזם ובצעדים קטנים, ותעבדו כמו שאתם עובדים בחדר כושר. סולם מאמצים, עבודה אינקרמנטלית, לא לשים שום דבר יותר מדי כבד על הכתפיים, לעבוד במשקל עולה לאט לאט, וכמו שאמרנו גם קונסיסטנטיות, יומיומיות, כל פעם לעשות את העבודה הזאת עוד ועוד, לחזור אליה. לעשות סט, לעצור, לחזור. אוקיי? אז במובנים האלה, החודש הזה הוא טוב מאוד לעשייה ולשינוי של דרכים שרצינו שישתנו כבר הרבה מאוד זמן בחיים שלנו. כשאריסון פורד יצא, כשיצאו בעצם הסרטים של מלחמת הכוכבים הראשונים עם אריסון פורד ומרק המיל, והריסון פורד הפך להיות כוכב בפעם הראשונה בחייו, כי לפני זה הוא היה נגר, לא שחקן, הוא היה אומר, היו איתי הולך ברחוב וכל הזמן היו אנשים אומרים לי, היי הריסון, use the force, ואני הייתי עונה להם, force yourselves. זה מאוד נכון. בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת שמה, אפשר להגיד את זה מהיום עד מחר, אבל אולי עזרתכן ועזרתכם זה לא יקרה. פה הכוח שנדרש הוא כוח עצמי. האתגרים לא יעלמו מהדרך לבד, אלו אנחנו שצריכות לטפס עליהם ולצלוח אותם. אז המון בהצלחה. יש קורס חדש שנפתח בזום למי שרוצה או רוצה להצטרף לקריאות אישיות, עכשיו ב-20% הנחה עד סוף החודש. להתקשר אליי, כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. קני הפיילר אומרת לכם שתחיו הרבה ותשגשגו. מתקו יאו יסים. תודה רבה על ההקשבה ועל ההפצה. להתראות.